מוזיקה בשבילי היא מהות. מהבוקר כשאני רק מתעורר, אני חולם אותה עד שאני הולך לישון בלילה. הניצות שלי מוזיקה. זה אוויר לנשימה בשבילי. מהיוצרים של הכל בראש, למעלה, לא? וקוקו. מה זה? אוי ובוי, הצילו, עוד לא סיימתי, אוי ובוי, אוי ובוי. זה משונה? יש טעות. אחת הנשמות נעלמה. כאן זה קניתם? לא. זה הזה שפחות כיף כזה? גיהנום. כולם להיות בשקט. לא, זה העולם שלפני. נשמות חדשות מקבלות כאן את האופי, השוני והתחביבים לפני שהן מגיעות לארץ. אנחנו כאן. מה זה זה? רגע! לא לדאוג, נשמות לא נפגעות כאן. בשביל זה יש את כדור הארץ. השנה. וואו! זה החיים שלי. תעזרי לי לחזור. קדימה! זה לא יהיה כזה אסון. אני מקווה. עד שמפשרו נשמה קטנה. ואני אמצא אותך. דיסני ופיקסאר מזמינים אתכם. אבל לאן זה מוביל? איזה עוד אפשרויות יש לנו? למסע. נגמר לנו הזמן. זה הניצוץ. של פעם בחיים. את מפעידה את כל הכיף בחיים? כמו פיצה. יו, כן, לא מריח את זה. וגם, אין לזה טעם בכלל? זה נכנס ויוצא מהגוף שלך. לא ריח, לא טעם. ולא מישוש? רואה? אוקיי, הבנתי. נשמה. זהו זה. החיים שלך עומדים להתחיל. בקרוב.